מיכל. משה. בכל מקרה, היום אני עושה שיתוף פעולה עם האחיות שלי, יעל, שיש לה ערוץ קאברים, וסיוון, שיש לה ערוץ... ערוץ. היום אנחנו הולכות לטעום נודלס יפני בטעם עוגת תות. בשביל להכין את הנודלס המוזר הזה, כל מה שתצטרכו זה להשאיר לו פתחי ברור שיוכל לנשום קצת, לשפוך מים חמים, לשפוך נוזל מתוק בצבע קאקי, לשים ממרח וניל שנראה כמו מיונז, ולקשט במרשמלו, סוכריות צבעוניות ותותים יבשים. זה נראה ממש כמו עוגה. זה נראה ממש דוחה. שכל אחד ייקח נוזל. אני לא מבין. כמו נוזל כזה. זה נראה מה זה וואו, זה נראה מה זה כאילו מגרה. אני מה זה רוצה כבר לנסות. את רצינית? כולה בגיל ואני חושבת שהיקי אחרי. בוא ניתם נודלס בטעם עוגה. שזה ריח של עוגה, ריח מטורף של עוגה. תנו לי במקום כזה שאני... אבל לא סתם, של עוגת תות. של גבינה. טוב, מוכנות? שלוש, ארבע ו... טעים. פתח לי שזה רק קצת ריח וזה מה שמגעיל, אבל הרמן עצמו, כן, מה שזה... כמעט החלטתי מרוב שזה ארוך. אין איזה כאילו כזה טעם ש... זה ריח חמתי כזה, לא ריח, טעם כזה מוזר שטעמתי פעם. כן, זה לא בטעם עוגה. אוקיי, עכשיו זה קצת מגעיל? אומייגאד, המים. איך, כן. למים יש כזה צבע טוטי כזה. אה, זה מגעיל. אני פשוט אוכלת נודלס בלי טעם, אולי יש פה טיפה כזה טוט קטן? אז... יש איזה ריח של אובלס שבדיוק אכל כריך טונה. אני תמיד מזכיר על זה. כן, היא מצטטת אותי מסרטונים. לא נכון, בעיקר מזה כאילו מצחיק. מעניין מי זוכר מתי אמרתי את המשפט הזה. תגידו מה זה דובר. וואי, חבל שלא הבאתי את זה לבית ספר. איך, בת רצינית? כן, הייתי אוכלת. אומייגאד, טוב, אני רוצה! ילד, חובה עליכם לאכול עוד. איך, סליחה, רק שאכלת מזה לא. אני רואה את זה. מקוות שיהיה לכם יום נפלא, ביי. איזה כזה מגעיל.